כן, מבצע לחיסול צמרת הג'יהאד האיסלאמי, זה כבר מתחיל להתמסד כמו איזה מסורת ישראלית, משהו שעושים אחת לכמה שנים, אבל הצמרת הזאת מתעקשת להמשיך ולצמוח. לפני 4 שנים יצא צהל למבצע חגורה שחורה, שבו חוסל המפקד הצבאי הבולט של הג'יהאד ברצועה, בהאבו, אלת המבצע, הביא ליומיים של חילופי אש, שבמהלכם ירו אנשי הג'יהאד כ-450 רקטות לעבר ישראל. למרבה המזל, והודות לכיפת ברזל, לא היו הרוגים ישראלים במבצע. בעזה נהרגו 39 פלסטינים, רובם מחבלים, וחמאס צפה מן הצד בחילופי המהלומות, ולא הצטרף ללחימה. אבל מה שנתפס אז כחיסול דרמטי, לא קנה הרבה שקט, ותוך זמן קצר, הג'יהאד חזר לירות על הדרום. במהלך מבצע שומר החומות, שבו נלחמה ישראל גם בחמאס, שוב הוכח שראשי הג'יהאד לא ממש יודעים לשמור על עצמם, ובמבצע חוסל שוב מפקד החטיבה הצפונית של ג'יהאד, ומפקד מערך הרקטות של הארגון, אבל עד מהרה צמחה בג'יהאד הנהגה החדשה. בקיץ שעבר יצאה ישראל למבצע נוסף נגד הג'יהאד, עלות השחר, שנפתח שוב בחיסול המפקדים הצבאיים הבולטים של הארגון. חילופי המהלומות נמשכו 3 ימים, הפעם הג'יהאד כבר הצליח לראות יותר מ-1,000 רקטות לעבר ישראל, וגם אז כיפת ברזל הצליחה למנוע הרוגים בצד הישראלי. בצד הפלסטיני נרשמו 50 הרוגים, רובם מחבלים, וכ-15 מההרוגים הפלסטינים נפגעו משיגורים כושלים של אנשי הג'יהאד. אז גם במבצע הזה חמאס עמד מנגד ולא התערב, אבל גם עלות השחר לא שיתק ולא נטרל את פעילות הארגון הקטן והקיצוני, שתוך כמה חודשים חידש את ירי הרקטות לעבר ישראל, והמבצע שנפתח הבוקר דומה מאוד לקודמיו. גם הפעם המטרה היא להשאיר אותו מבצע מוגבל, להשאיר את חמאס מחוץ ללחימה, להימנע מנפגעים ישראלים, לסיים אותו תוך זמן קצר, אבל ציפיות לשינוי המציאות בדרום או אמירות על שיקום ההרתעה הן לא ריאליות. הג'יהאד האיסלאמי יישאר ארגון בעל יכולות גם אחרי המבצע הזה. תודה רבה, אלון.